מה קורה לאבות? היום ולוג מיוחד, אני הולך ללמד את סמולקין ואת ליזה איך לעשות ביטבוקס. אוקיי חברים, אז איסטו ביטבוקס הגיע אלינו והולכים לתת בראש. או, יו, על הגל, כן, נכנסים לאווירה, יש פה את הזרימה, ממציאים את האווירה, הולך בעצם ללמד אותנו ביטבוקס? הולך ללמד אתכם ביטבוקס. תמיד רציתי לעשות ביטבוקס. כן. זה תעשייה. טוב. אתה רואה שלי טוב. מאיפה יוצא הכל? מאיפה יוצא הכל? מהפה, מהשפתיים, מהלשון? מהפה, מכל האזורים. אנחנו הולכים להשתמש בכל החלל הפה, מהשפתיים, לגרוע, ללשון, ולעשות עם זה מוזיקה. פעם! בוא נתחיל, בוא נעשה את זה. קודם כל, הביטבוקס, הצליל הראשון יהיה הצליל של הטוף. הצליל של הטוף יהיה עוד פה, פשוט תקפצו את השפתיים ככה, ותעשו. טוב, עכשיו, תדמיינו שיש לילי פה ואתם רוצים להעיף אותה, אז אתם עושים ואז כאילו, אתם רוצה להעיף אותה עם האוויר. תחשוב שאתה הסמוראי הביטבוקס, אתה צריך להוריד אותו. עכשיו... אומייגאד! תדמייני שאת ביום הולדת ואני מקווה אני אראה עוד... יותר חזק! אוקיי! אומייגאד! עוד יותר! בוא נ... נגמר לי האוויר, אבל זה קשה. אוקיי, אוויר, איך לוקחים אוויר? ספגטי, אכלת ספגטי? כן. איך לוקחים ספגטי? ככה, נכון? עכשיו, אז אתם עושים כמה פעמים את הטוף הזה? טוב! עכשיו הצליל השני שאנחנו צריכים זה צליל שנקרא רים. תעשו... זה צליל שעכשיו לשחק, אפשר לשחק איתו במלא דרכים. קודם כל כאילו חתול, תעשי... חברים, אם אתם בבית ופתאום אתם פוגשים מישהו שנתקע לו משהו, תמיד תגידו לו שיש לו משהו בשיניים. אז אנחנו עושים אותה קטנה, תדמיינו שאתם עושים חריקה כזאת. עכשיו משלבים את הטוף עם הקוף, אז זה יהיה פי וקוף, אז זה יהיה... טוב! תמשיכו. יוצא שיר! טוב! אתה לא מבחינה! יאה, פעם! טוב, אנחנו מתקדמים טוב, לא? מצוין! אתה מאסטר, אתה מורה! מצוין, מצוין! חג'ימי! בוא נעשה כמה מקסמים, אני אעשה את הזרוע אחריי. כן. אוקיי. איך עושים גיטרה? אתם עושים... ככה אתה נראה עכשיו. למה? גדול. רוצים להיות ביטבוקסרים טובים? תאכלו תפוחים. היה ולוג משוגע, תודה רבה לסמולקין וליזה, היה ממש כיף לעשות איתכם ביטבוקס. אם אהבתם את הסרטון תעשו לייק, תרשמו כאן למעלה על הערוץ, תלחצו על העיגול, תלחצו על הפעמון כדי לקבל עדכונים על סרטונים חדשים ולייבים. תמצאו אותנו באינסטגרם, פרטים יהיו למטה, ולכו לבדוק את הערוץ של סמולקין וליזה. שיהיה לכם יום מדליק כמו להבה, ניפגש בסרטון הבא.